נעשה ניקיונות פסח בבית שלי. שמתי את כל החומרי ניקיון ממש כאן שיהיה לי מסודר. נתחיל עם המקרר שזה הכי חשוב שיש. עכשיו מה שאני בעצם עושה, אני מנקה את המקרר יסודי. בינתיים נפעיל את הרובוט שיכין לי את כל הרצפה לשטיפה בבית. עכשיו נעבור לשטיפת הזכוכיות של המקרר. עכשיו נשאר לי גם את המקפיא ועוד כמה חלקים במקרר, אני לא סיימתי. לא, אתם לא מבינים מה קרה, זה פשוט התנפץ עליי. לא מאמינה שזה קרה לי. לא, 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 לא. שימו לב כמה לכלוך יוצא ממקומות שאנחנו לא מנקים ביום יום, זה מטורף. ככה נראה כל המטבח שלי נכון לעכשיו. בעיקרון הייתי צריכה לסיים לכם את המקרר היום וכל האזור הזה, אבל זה לא יצא לפועל כי אני קצת פצועה. אבל הולכים להיות מלא סדרות של ניקיונות פסח, אז תשארו מתקדם לעוד חלקים ואני אעדכן לכם מה הלו"ז איתי, נראה לי יש זכוכיות בגוף.